כשאתה רוצה לשקר ואין לך בעיה לשקר, אבל אתה רק לא יודע איך, כן. תשים לב לפרטים של ההתנהגות שלך ותשאל את עצמך, אם זאת הייתה האמת, מה הייתי אומר? תגיד, ותגיד את זה באותה צורה. רגע, אולי אני אחדד משהו אצלי. כן. אצלי, לפחות השני לזהה, כחסימה, זה יותר החלק ההזדהותי והרגשי של זה. כאילו, הממד הזה חסר. אוקיי. וזה נחסם אצלי, כאילו ש... וזה... בגלל שאני מודע שאני לא אומר את מה שאני חושב שזה אמיתי, אז כאילו זה חוסם אותי רגשית להזדהות עם זה. החלק ההזדהותי כאילו גם זה חלק מיצירת האמיתיות של הדבר. עכשיו עשית מניפולציה. חלק מהצגת תורה. עבורך זה חלק מהצגת. כן, עבורי ש... תראה, יש פה כמה היבטים. היבט אחד, אם מצפונית רגשית קשה לך לשקר, זה בפני עצמו. לא, אני... אבל אצלי זה אותו דבר. כאילו שאני אומר משהו, אז כשאני מזדהה איתו, זה משהו אחר, וכשאני לא מזדהה איתו... אתה רוצה לדעת למה קשה לך לשקר? כי זה שקרן. למה קשה לסתם? בואו נדבר על זה. יש בזה הרבה היבטים. למה בן אדם קשה לו לשקר? כי הוא שקרן. למה? למה בן אדם קשה לו לשקר? כי הוא אומר, זה לא האמת. אבל להגיד על משהו שזה לא האמת, זה עצמו שקר. כי בשביל להגיד על משהו שזה לא האמת, אתה צריך להבדיל בין דבר לדבר. כדי, למה קשה לך לשקר? כי אתה אומר, רגע, אבל זה לא האמת. נגיד ברמה הרגשית. כן. אתה אומר, אבל זה לא האמת. כן, באמת זה לא האמת. מאיפה אתה יודע שזה לא האמת? תראה, זה מה שאני רואה. באמת, אולי אתה לא רואה את זה, אולי אתה רואה משהו אחר. לא, אבל זה מה שאני רואה, אבל ממך אולי אתה רואה משהו אחר. לא, תראה, אז אתה לא יודע. אז למה אתה משקר ואתה אומר שזה לא האמת? אולי זה האמת ואתה לא יודע שזה האמת? עוד פעם, הבן אדם קשה לו לשקר כי הוא אומר זה לא האמת. לעצמו, אבל למה הוא אומר זה לא האמת? כמו הבדיל בין אמת לשקר. אבל האם באמת יש הבדל בין אמת לשקר? אתה לא באמת יודע. זאת אומרת, אם לא היית יודע כלום, מבחינתך להגיד יש פה פיל זה נכון כמו להגיד יש פה קיר, זה אותו דבר. אם היית אמיתי עם עצמך עד הסוף, נותן כל מיני היבטים של הדבר, אם היית אמיתי עם עצמך עד הסוף, אז מבחינתך להגיד יש פה פיל ויש פה קיר זה אותו דבר. מבחינה מצפונית, זאת אומרת, מבחינה מצפונית אתה לא שיקרת באמת, כי אתה לא יודע ששיקרת. זה היבט אחד, אתה הבנת מה אמרתי? מי יש לו בעיה לשקר? מי שאומר, אני יודע מה האמת. אז אני לא רוצה לשקר או לאכול זה, אבל אם אתה יותר אמיתי, אז איך אתה יודע מה האמת? כי זה וזה, אבל מי אמר, אולי זה לא נכון. אז אם אתה מטיל ספק עד הסוף, אתה מתחבר למקום האמיתי ביותר שבתוכך, אתה לא יודע כלום. וכשאתה לא יודע כלום, אז אתה לא יכול להגיד זה יותר אמת מזה. הכל יכול להיות נכון באותו מידה. זה דבר אחד. עכשיו, דבר שני, למה קשה לשקר? כי יש פה עוד היבט בסיפור, למה קשה לשקר? כי גם אם אתה איש אמת, נגיד, שאתה לא מבדיל בין דבר לדבר, בעיקרון, גם אם אתה לא מבדיל, אבל אתה משחק משחק, ובמשחק אתה כן מבדיל. ואם אתה תשקר ואתה תאמין בזה, זה בעצם יהרוס לך את המשחק. אם אתה קם בבוקר ואתה אומר, אני רוצה לשחק משחק, אתה אומר, אני רוצה לשחק משחק, שבמשחק הזה אני אומר שזה יש וזה אין, וזה טוב וזה רע. אז נגיד, נגיד תרצה לשקר. עכשיו בשביל לשקר בנוח, אתה צריך, ונניח שאתה אומר, אני רוצה לשקר בנוח, ואז אתה צריך, נגיד, להטיל ספק. מה אכפת לך? תטיל ספק, תגיד, מי אמר שהעין שלי רואה נכון? ותגיד, כן, יש פה פיל, ואני לא באמת, ותגיד לעצמך, אני לא באמת יודע אם יש פה עין פה פיל. יכול להיות נכון באותו מידה כמו שגיד, יש פה קיר, נגיד. אבל הבעיה היא שאז זה דופק לך את המשחק, כי בחוויה שלך אתה רוצה לשחק, ואז אם אתה תשקר ואתה תסתכל על זה כעל משהו אמיתי, אז במילה אתה כבר לא מבדיל בין אמת לשקר, ואז כאילו אתה כבר לא יכול לשחק את המשחק. אני מסביר הפעם, אחת הבעיות שקשה לבן אדם להאמין לשקרים של עצמו, זה בגלל שאם אתה תאמין לשקר, כבר לא יהיה לך משמעות למשחק שלך. אם תאמין לשקר, לא יהיה משמעות למשחק, לא משהו. קודם כל, הסבר ראשון, הסברתי. שאם אתה לא יודע כלום, אתה לא יכול לשקר. מה זה לשקר? מה זה אמת? מה זה אומר בכלל? אתה לא יודע. עכשיו, דבר נוסף אני אומר, שגם אם אתה יודע לשקר ואתה הכל בסדר, יש בעיה אחת,
שמצד השכל מחויב שזה בעיה, שזה דבר מפוחו. מה הבעיה? הבעיה היא שבשביל לשחק את המשחק של החיים, אתה צריך להאמין שיש הבדל בין דבר לדבר, ואתה צריך להאמין לחושים שלך, ואתה צריך להאמין לזיכרון שלך, ואתה צריך להאמין לזה, להאמין לשם. עכשיו, אם לדוגמה נגיד, אתה זוכר שקרה משהו, ותגיד שקרה משהו אחר. עכשיו, מצד האמת, ונגיד שזה, אתה אומר, מי אמר, אולי, ואתה בלב שלך אומר, אבל זה לא קרה. ואז עכשיו אתה אומר, רגע, למה אני אומר שזה לא קרה? מי, למה אני אומר שזה לא קרה? תגיד, כי אני זוכר שזה לא קרה. ואז תגיד לצלך, רגע, אבל מי אמר שמה שאני זוכר זה נכון? אולי באמת קרה מה שאני חושב, מה שאני רוצה להגיד שקרה, ומה שאני זוכר שקרה לא באמת קרה. בעצם אתה תטיל ספק בזיכרון. אבל מצד שני, אם תטיל ספק בזיכרון, אז כבר אין, אז המשחק שלך השתנה. שיבש לעצמך את המשחק. ומצד השכל מחויב שזה לא אפשרי. זאת אומרת, מצד השכל מחויב שיש פה קונפליקט. כי אם אתה תגיד, אם אתה תצטרך לשקר, ואתה תצטרך בשביל לשקר, להטיל ספק בזיכרון לדוגמה, או בחושים או במשהו, אתה בעצם הורס לעצמך את המשחק. זה גם סיבה שקשה לשקר. עכשיו, דבר נוסף, איך אתה יכול לשקר בקלות יחסית? אתה צריך לקחת את מה שאתה חושב שהוא אמת, מה שאתה רוצה להגיד, ולמצוא למה באופן יחסי הוא נכון. אתה הבנת מה אמרתי? כן. נגיד שאתה רוצה להגיד משהו, תבדוק למה באופן יחסי זה נכון. קודם כל תתחיל למה באופן יחסי זה נכון, ואחר כך לאט לאט תתחיל להאמין לזה ותתחיל לראות רק את זה עד שתוכל להגיד שזה קרה. אבל עוד פעם, מה החיסרון בזה? שאם אתה מודע לזה, אז כבר נגמר לך גם המשחק, אז אתה יכול להגיד כל דבר באופן יחסי הוא נכון וכו'. ולכן אני דיברתי איתך על הרכיב של ברמה החיצונית איך לשקר. וברמה החיצונית אתה צריך פשוט לדעת מה ההתנהגויות שאתה מתנהג כשאתה אומר את האמת, מה ההתנהגויות שאתה אומר כשאתה משקר, ולנסות להיות כמה שיותר להתנהג כפי שהיית מתנהג אילו היית אומר את האמת. הבנת? מה הבנת? יש כמה דברים, איזה חלק, תתחיל בחלק השני, סתם, תתחיל, מה הבנת? מה שהבנתי, דבר אחד שהבנתי, שאם אתה זה מתחיל מזה שאני מבדיל בין אמת לשקר. שם זה מתחיל. אז ברגע שאני מבדיל בין אמת לשקר, אז אני בא לשקר, אז אני אומר, אבל זה לא אמיתי. אז זה כאילו חושף לי את השקר. באמת, מאפילה על השקר, שהוא פחות אמיתי. בעיניך. בעיניי. אבל אם הייתי רואה שהשקר והאמת הם זהים, לא הייתה את הבעיה. לא הייתה לי את הבעיה הזאת. אם היית רואה שהם זהים, או אם לא היית רואה שהם נפרדים? מה? אם היית רואה שהם זהים, או אם לא היית רואה שהם שונים? זה אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר. כשאתה נצמד לאמת, אתה לא רואה שהאמת והשקר הם זהים. אתה לא רואה שהם לא, שהם שונים. כשאתה לא יודע, אתה לא אומר, עכשיו הבנתי שזה אותו דבר. אתה אומר, אני לא יודע. זה מהשלילה של הדבר, זה לא החיובי, זה שלילה. כי להגיד אני יודע שהם זהים זה גם שקר, כי זה בעצם להבדיל בין זהים לשונים. תמשיך. אז אם אני לא יודע שיש הבדל, אז מילא שאני אוכל לשקר במתך, כי השקר... אבל איפה פה החיסרון? החיסרון פה, ש... החיסרון מצד השכל. החיסרון מצד השכל, שאין כבר משמעות לדברים. זה בהנחה שאתה רוצה לשקר, ואתה רוצה לשכנע את עצמך שמה שאתה אומר זה האמת. כן. יפה. עכשיו זה עוד היבט שהיה, זה שנגיד אני רוצה לשקר כדי לשחק את המשחק. נגיד, גם בתפיסה שיש הבדל בין שבת לשקר, זאת אומרת, לצורך אבל באופן יחסי אתה יכול לראות את זה כיותר אמת. איך? עכשיו שמה, לא, יש עוד רעיון שאני הבנתי. עוד רעיון שגם שאני משחק, שאני מבדיל, אבל בתור לא מחויב, בתור אפשרי, גם שמה יכול להיות קונפליקט ברגע שאני זה שקר באמת. כי אם אני זה, ברגע שאני נגיד כפי שאתה חוש, לשקר טוב, אם אני נזקק על מנת שהשקר יראה כאמיתי, להכחיש את החושים, אז זה כבר יתפוג לי משחקים אחרים שקשורים לחושים. נכון, ואז אתה שואל את עצמך מה אני רוצה באמת. עכשיו אם נגיד יהיה לך ממש רע, ואז יכול להיות שתגיד, נגיד יהיה לך ממש רע ממשהו.
ואז תשאל את עצמך למה רע לי מזה, ואז אתה תברר, תגלה שרע לך מזה בגלל החושים, נגיד. ואז אתה תגיד, אוקיי, אני יכול, ואז אם יהיה לך כל כך רע, תגיד, ומי אמר שמה שהחושים אומרים לי זה נכון? מי אמר שזה נכון? אבל אז ברגע שאתה תגיד כזה דבר, אתה בעצם מסכן את המשחק. אבל מצד שני, אתה יכול להגיד, כל כך רע לי מהחושים שלא שווה לי המשחק. ואז אתה תשאל, מי אמר שמה שהחושים אומרים זה נכון, ואתה לא תדע, אז לא יהיה לך רע, וגם לא יהיה לך את המשחק. יש מצב, אני מסביר עוד פעם, יש מצב שרע לך מאוד, נגיד, לדוגמה ממשהו, ואז אתה שואל את עצמך, למה רע לי? ואז אתה מאתר את הגורם, ואתה אומר, וואלה, מה שמחייב את זה שיהיה לי רע זה החושים. החוש, נגיד, הראייה. ואז אתה אומר לעצמך, אוקיי, בסדר, זה מה שאני רואה. ואז אבל ממשיך להיות לך רע, ואז אתה בכלל, אבל מי אמר שאני רואה את זה? אם מה שרע לך, אתה מתחיל לתת ספק גם מה שאתה רואה, אתה אומר, אולי אני לא רואה נכון. אז אתה אומר, רגע, אם אני לא רואה נכון, אז מה אני רואה? ועכשיו, אם אתה תגיד, מה שאני רואה זה לא נכון, אז נגמר המשחק. לא באמת נגמר המשחק, גם אם החושים לא עובדים, עדיין יש משחק אחר של שכל, אבל נגיד שהמשחק של החושים, נגיד, נגמר. ואז, אבל אני אומר שאם יהיה לך ממש רע, אתה תטיל ספק גם בחושים ויגמר המשחק. יש גם אופציה, כי אתה לא חייב להאמין לחושים. אבל נגיד לי, אם אני רוצה לשקר על מנת להשיג טובה יש חושים. מצב שאתה אפילו אומר כזאת. למה רע לי, ויש אפילו מצב שאתה אומר למה רע לי בגלל השכל. ואז אתה אומר, כן, אבל אם אני אגיד שהשכל לא נכון, אז בכלל נגמר הכל. כי עכשיו אפילו אתה לא יכול לדעת שאתה קיים. כי אם השכל שמבדיל בין דבר לדבר הוא לא נכון, אז איך אני יודע שאני קיים? אולי אין הבדל בין אני ללא אני, ואז גם אני לא קיים. בדימוי. אבל יש מצב שכבר כל כך רע לך מהשכל, שאתה אומר, אני לא צריך, לא צריך טובות, אני רוצה לבדוק אם זה אמת או לא, וזהו, אתה מטיל בו ספק, ואז הוא נעלם. אז נעלם כל המשחק. זאת אומרת, אם אני מתחיל להיות מודע לזה שאני רע לי מהשכל, טובה חושית נגיד אחרת. אוקיי. אז אני לא אוכל להטיל ספק בחושים. כי כל המטרה של השקר זה להשיג טובה חושית אחרת, אז אם אני אתם כבר... אבל מה האמת? לכאורה... בציור כזה אני לא אוכל להשתמש. אבל לכאורה יש דרך פשוטה. תטיל ספק בחושים. ותגיד לעצמך שקורה את מה שאתה רוצה שיקרה דרך החושים. לכאורה תטיל ספק בחושים, ועדיין זה לא ימנע ממך להשיג את הדברים הטובים שאתה רוצה להשיג דרך החושים, כי תוכל להגיד שזה מה שקורה. אתה לא אמין, אז תוכל שכן. למה? אבל תגיד לעצמך שזה קורה, וזהו. תטיל ספק בחושים, ומה שאתה רוצה להגיד שקורה, תגיד שזה קורה. אבל... אם אתה מסוגל, תטיל ספק בחושים. אם זה מושתת, אם יסוד התפיסה זה שהחוש צודק, הוא אמין. אז אם אני אומר שהוא לא אמין בפרט מסוים, להגיד כאילו בפרט הזה הוא לא אמין, בפרט אחר הוא אמין? חילוק כזה? לא. להגיד הוא לא אמין, להגיד מה אני רוצה שיהיה, זה מה שאני רואה. פשוט תחליט שמה שאתה תטיל ספק בחושים ותיצור מציאות חדשה. אבל אם זה רע, אם זה מה שאני מייצר אותו, אז אני לא יודע אם אני אפיק אותה תועלת. מה? אני לא יודע אם אני אפיק אותה תועלת. נכון, למה? נכון, למה? נכון, זה נכון, למה? כי אם אתה מאמין לחושים, אז בעצם אתה אומר, זה קורה ולא משהו אחר. אבל אם אתה אומר, אני מחליט מה קורה, זה גם פחות משמעות למה שקורה. כי אתה יודע שזה קורה כי אתה החלטת, ולא כי ראית. ולא כי זה אמת. ולא כי, ולא כי אין מישהו שעוזר לך לשקר שזה האמת. עכשיו, מה עוד הסברתי לגבי יחסי ומוחלט? שאפשר להתייחס, כאילו, לראות את הדבר שאני רוצה, את השקל שאני רוצה להגיד, לבדוק, לנסות לראות למה הוא נכון באופן יחסי. למה הוא נכון באופן יחסי. נכון. ואז זה כאילו יחבר אותי אליו, להגיד אותו בצורה הזדהות עם זה. אני רואה את האמיתות של הדבר באופן יחסי. נכון. ומה עוד אמרתי? היה עוד משהו, שאני בודק, כאילו... נכון, אבל אם תעשה את זה אותו מדי, גם לזה יש חיסרון. נכון.